בכל אופן, לטוקיו הגעת ועוד איך. כן, הגעתי. והיפנים, מסתבר, גם הם משתגעים אחרייך. כן. ואני לא יכול להתאפק, זה נורא מצחיק לראות אותם מדברים אלייך בטלוויזיה היפנית. אותך זה לא יצחיק? קודם כל, הצחיק לי שהם קוראים לי אופלה. זה כבר הצחיק אותי. זאת אומרת, זה... לזה לא ציפיתי. כבר קראו לי בגרמניה אופולה וכל מיני שמות, אופרה הזה, אבל פתאום אופלה זה היה... משהו מהיפנית את מצליחה להבין דרך אגב? קלטת משהו? חוץ מדום אריגתו גוזאי משתה, שזה נקרא תודה רבה, או אשתמס, אני אוהבת אותך. זהו, זה קשה, שפה קשה. אבל אנחנו נראה עכשיו קטע מהטלוויזיה היפנית. אבל מה שכן, הם למדו לרקוד תימנית, הם למדו את השירים בתימנית, וזאת הייתה חוויה להופיע ביפן. ושימו לב גם לאחד מן המנחים בסוף הקטע שאנחנו נראה לכם מהטלוויזיה היפנית, איך הוא מגיב בשפה בינלאומית לאופרה חזה.